הכל בסדר? לא נורא, יום שקט. זה שלום, עשו להתראות, אנחנו מתחילים. הוא הלך הרבה, והיום תפוס לו כל השרירים, יש לו גם קצת בחילות, קצת כאב ראש, יש לו לחץ בראש, זה ילד עם גידול בראש, שכל מאמץ גורם לו ללחץ בראש, וזה מה שהוא מרגיש היום. אבל הסיטואציה נותנת לו יותר כוחות מבדרך כלל? הסיטואציה מעייפת אותו פיזית, נותנת לו כוחות נפשיים. זאת אומרת שאם היינו עכשיו בחיפה, הוא היה שוכב במיטה, אני מניח. שוכב במיטה, כן, בטוח. אני עושה פן, חצי שעה עד שעומד את כל הפן, ואז אחרי זה בוואקס, ורואים את זה. אז מה אומרים לי? את משקרת, את לא חולה. עשיתי להם ככה עם הכובע. זה לא חולה? זה לא חולה? רגע, אבל מי לא רצה לעלות אתכם? האנשים פה ברכבת. ואמרו להם רוצים פספס, כי יש ילדים כאילו שלא יכולים ללכת הרבה, ואז הם אמרו אנחנו לא מאמינים לכם, לכו לבדיקה. כן, זה. כי אם מחכים שם 75 דקות. צריך לחכות איזה 75 דקות עד שעולים לזה בתור רגיל. וילדים עם גידולים ברגל לא יכולים לעמוד כל כך הרבה זמן. היא התקשרה לבוס, והבוס אמרה שהם לא מאמינים שאנחנו חולי סרטן, אז הם אמרו שצריך ללכת לרופא שיבדוק אותנו ויראו שאנחנו חולי סרטן. איזה מטומטם זה. אי אפשר שמוניקה... כן, בדיוק. מוניקה הלכה להראות להם, והם לא מאמינים לו. יש קטע שאני לא מבין... כן, לכיף שלי יש לי קצת. אתם לא יכולים להראות צלקות, אתם לא יכולים... צלקת. מה הבעיה? הנה, מה? למי יותר קשה, לילד או לאבא? לכל המשפחה. לכל המשפחה. כי הילדים אומרים שהקושי הכי גדול שלהם זה לראות את ההורים שלהם, שכמה הם מתגברים, לראות את האבא הבוכה או... אז כמו שאמרתי, זה אינדיבידואלי לכל משפחה. אצלנו במשפחה זה לא היה, לא בכינו ליד ילד, והקפדנו על זה. אם זה הסבים, אם זה הסבתות, אם זה הדודים, הדודות. יש אחריך משפחה שלמה. יש אחריך משפחה שהיום יודעת שגילי ודודו, הבית השני שלהם זה רמב"ם. אין מה לעשות, זה אתה מסתובב סביב רמב"ם. זאת הייתה דלת בילדים ב' שהפרידה בין ההמטולוגיות לילדים ב', ולחצות ולהיכנס ולראות את כל הילדים שם במחלקה, זאת הנקודה שאני לא אשכח אותה בחיים. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נעשה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא אדון עולם אשר מלך בטרם זה ממש עושה לנו נעים להרגיש שעוד אנשים בעולם מרגישים מה שאנחנו חווים. ומצטרף אלינו החמוד הזה, שבשביל ילדים כמוהו אנחנו בעצם מקדישים את כל הזמן שלנו. זה הילד החמוד הזה שאתם רואים. באמת, כאילו, צריך להודות לאלוהים שהוא נמצא איתנו כאן. Last year I was feeling bad and the doctor discovered I had cancer, lymphoma. At first my parents and I were shocked, but when we got to Rambam Hospital in Haifa, we were wrapped with love and care from all the medical staff and the volunteers. I want to thank you for giving us this special trip. We love you and we will remember this for the rest of our lives. שהקים את דיסנילנד ודיסני וורלד. הוא היה צייר, והוא זה שצייר את מיקי מאוס והתחיל התחיל בעצם, הקים את דיסני. והיה לו חלום, כאילו, ממש לעשות לילדים טוב. היי, מה שלומך? מה איתך? היא לא אוהבת טלוויזיה, אז אני אדבר פחות. איך
איך עבר לך היום? אצלי מעולה. וואי, זה עושה סחורת. רק התחיל היום, אז... וכבר יש לי סחורת. רוצה להיות פה? חבל. כל מתקן שהילדים עולים, עושים ונהנים, אני אומר, יאללה, אם ימית הייתה פה, הייתה יכולה ליהנות. היא אהבה מאוד כל מיני פעילויות אתגריות. מאוד מאוד. אתה מדבר איתה לפעמים? מספר לה באיזושהי צורה מטאפורית? יש לי רגעים כאלה. שהייתי שמח אם היא הייתה פה והייתה יכולה להיות חלק מכל העניין הזה. אבל זהו. זה המצב. מתקדמים הלאה. אלה החיים. זה סוד שאת חולת סרטן או שאת מספרת את זה? לא, ממש לא. לא אומרת, שלום, קוראים לי שקד ואני חולת סרטן. את האמת שאני צריכה לעשות את זה עכשיו, כי אני עוברת מבית ספר של חטיבה לתיכון. ואני די חושבת מדי פעם על איך להציג את עצמי עכשיו בפני ילדים חדשים. אבל אני כן, זה מה שאני רוצה. לפי דעתי לא. זה מה שאת רוצה, אני לא. זה בית ספר חדש, את חייבת להתחיל חיים חדשים, גם לפעמים להתרחק מזה. למשל אצלי בבית ספר, לא כולם יודעים, גם חברים וידידים חדשים שהכרתי. אני לא באתי להגיד שלום, שמי רחלי, הייתי חולת סרטן. לא התכוונתי. רק אם הם ישאלו והתעניינו בך, תבואי ותגידי. לא, זה גם תלוי כמה הם קרובים אליי. אם מישהו מתעניין, את אומרת לו, וזה תלוי כמה בן אדם קרוב אליך, זה תלוי כמה... בטח שכי, שכבה יודעת. רגע, לא, מה את רוצה להגיד לי? תבוא לבן אדם חדש שאת לא מכירה? אני שקד, הייתי חולת סרטן. לא, ישאלו אותי ישר על השיער הקצר. אז מה שישאלו, תגידי... הסתפרתי, ככה יפה לי יותר. אז אם מישהו שואל למה יש לך שיער קצר, אז אני אגיד לו, מה אני צריכה להתבייש או משהו? לא, סבבה. לא ביקשתי את זה, קיבלתי את זה. זהו, אחרי כמעט 10 ימים עם הילדים, הגיע הרגע לסכם. אני, מבחינתי, הורדתי את השכפ"ץ שעטיתי על עצמי במפגש הראשוני איתם, ונפרדתי סופית מאותו חשש שליווה אותי בהתחלה. בערב, כשראשי העמותה ארגנו מסיבת סיום, הבנתי שהשינוי לא חל רק אצלי. אני חושבת שהדבר שהיה לי הכי מפתיע זה שאתם בני אדם, אתם בגילי, אתם צעירים, כי כשרואים ילדים חולי סרטן הרבה פעמים בסרטים, מראים את זה בבית חולים ומראים כמה קשה במחלה, ואני פשוט כל כך הייתי בשוק כמה אתם מלאי חיים וכמה אתם ממש רצים ממתקן למתקן. אתם כל אחד בן אדם מדהים וילדים מדהימים ומבוגרים מדהימים, וזה לא משנה כמה דברים אני אשכח שהיו בטיול, אתכם אני בחיים לא אשכח. אם יש משהו כל כך יפה בקבוצה הזאת, זה שאתם כל כך מעורבים וכל כך יפים וכל כך מיוחדים, ועשיתם טוב פה לכל מי שרק נגעתם בו. ואנחנו נשמח לראות את כולכם פעם ועוד פעם ועוד פעם הולכים ומחלימים, הולכים ונהיים בריאים. ילדים, כמה יצליחו לנצח את המחלה, אתה חושב? אני מקווה מאוד ש29. אני מקווה מאוד. ועם זה אנחנו צועדים קדימה, וזה מה שאנחנו משדרים. מ-28, מבחינתנו 28 ינצחו. תגידי, היית מוותרת על כל הטיולים האלה? מה פתאום? לא? מורת מה היית מוותרת עליהם? לא הייתי מוותרת עליהם. ואם הייתי אומר לך שאת תהיי בריאה? לא, תכלס, באמת עכשיו, לא הייתי מוותרת עליהם גם אפילו אם הייתי בריאה. כאילו הייתי אומר לי, אני נותן לך בריאות, בשביל לוותר על הטיולים האלה לא הייתי מוותרת. את מעדיפה להיות חולה ולצאת לטיולים? כן. לא בגלל הטיולים, לא בגלל איפה שהולכים. בגלל החברים שיש פה, בגלל האנשים שיש פה, בגלל כל התמיכה, הכל. בעוד כמה שעות עולים על המטוס, ומבחינתי הגיע הרגע לשאול את השאלה הכי קשה לאורך כל המסע הזה. מה הסיכוי שלו להמשיך לחיות? קשה לענות על שאלה כזאת.
איך היית רוצה שהסרט הזה יסתיים? לא יודע. אני רוצה שהוא יסתיים סוף טוב. happy end. מבחינתי. אני לוקח כל דבר באופטימיות. בחנוכה